שלום לכם. רציתי לספר לכם על סדרת ספריים חדשה שהגיעה אלינו, כמובן מהחברה המדהימה הזאת, רסטוליום האמריקאית. כרגע אני מחזיק ביד ספרי שהוא בעצם דוגמה של אבן. אם אני אקרב קצת תוכלו לראות שזה ממש טקסטורה של אבן. הרעיון הוא שאתם יכולים לקחת כל דבר ישן, כל מה שנמאס לכם לראות אותו, כל מה שהתבלה ולפני שזורקים אותו, פשוט לקחת ולצבע אותו מחדש. אנחנו נמצא איזה כמה כאלה מהג'אנק עכשיו, ונעשה לכם דוגמה, נעשה לכם ניסיון, ותראו איזה יופי זה יוצא, פשוט מחדש דברים בצורה מדהימה, לא תכירו אותם. אוקיי, מצאתי את הציצון הזה, שכבר הפח נראה כזה אנטיקה, ואני רוצה לחדש אותו. מה שאני עושה קודם כל, אני לוקח את הספרי שיהיה בתור רקע לספרי דמוי אבן שנעשה אחר כך. כרגע אני עושה את הרקע. שוב, מערבבים טוב טוב, שומעים את הג'ולה לפנים. לא לשכוח, לוחצים פה בשני המקומות האלה שיש חריצים, לחיצה קלה, המחסה נפתח, אם תנסו פה, ייקח לכם חצי שעה, לא תצליחו לפתוח אותו. לחיצה קלה, מחסה בחוץ, לוקחים את ידית הפלא. ניתן לו קצת רקע. אוקיי, ניתן לו להתייבש קצת, ואנחנו הולכים לעשות עליו את הספרי, ספרי דוגמת אבן. מה אתם אומרים? תראו איזה יופי. קיבלנו הציץ מאבן. מישהו יכול לחשוב אחרת? מה שנשאר עכשיו, שים אותו בתוך הסטנד שלו. איזה שתיל יפה. הנה, במקום לזרוק, תראו איזה יופי של מוצר קיבלתם. אל תשכחו את המחמאות מהשכנה, כן?